יבוא היום, עוד יבוא היום כמו על כל אלגן בסתיו. כן אני רואה, כן אני רואה אותו כולו לבן בסתיו. הוא כוכב טועה, הוא כוכב טועה המתקרב לך עכשיו. עוד יבוא היום, עוד יבוא היום יכה בחלילה. עוד יבוא היום, עוד יבוא היום ושוב נהיה יחדיו כדאי. הוא ניגון עתיק, הוא ניגון עתיק שנתגלות עבר הוא חי. כמו חבר ותיק, כמו חבר ותיק. ב-93 כבר פתחנו את סניף תרם הראשון, כמובן בכיכר קדם. סניף קטן שלא עבד את מרב השעות, אבל הוא התפתח גם שם, והיום אני פשוט רואה אימפריה. אימפריה ממש גדולה, שזה בעצם גם מרפאה וגם חדר מיון ראשוני של העיר מעלה אדומים והיישובים סביב לה. זה אחד הדברים שמציינים עיר חזקה, עצמאית, שהיא לא תלויה כל הזמן ביישובים אחרים בארץ. בתחילה סניף תרם מעלה אדומים בכיכר יהלום ועבד רק 4 שעות עם 2 חדרים קטנים. בהמשך עבר למקום גדול יותר עם 5 חדרים, והיום אנו במרכז רפואי גדול שמכיל חדר החייאה מתקדם, חדרי בדיקה מאובזרים, חדר השעיה, אולטרסאונד, רנטגן, מעבדה ועוד. את הדחיפה הגדולה לפתיחת הסניף נתן דוקטור ג'ו ג'מאל. ג'ו רופא משפחה במעלה אדומים כבר בשנת 1992, לא פלא שזה הסניף השני בכל הרשת. לא הסתפק ברפואה ראשונית למבוטחיו, אלא ראה לנגד עיניו את בריאות כלל תושבי העיר והאזור, וקידם את פתיחת סניף תרם בעיר. אני רוצה להזכיר את דוקטור דוד אפלבאום, השם ייקום דמו, שנרצח קצת למעלה מ10 שנים עם ביתו. ובשבילו היה מאוד חשוב שיהיה משהו בהתיישבות ומשהו רציני ומשהו שאני חושב שבהתחלה אף אחד לא ידע מה זה תרם. אני זוכר שעבדתי את 4 שעות האלה בין 7 ל-11 3 פעמים בשבוע, ועשיתי את זה להרבה זמן. וזה היה ליד מכבי, אז אני באמת יצאתי מהמשרד שלי ובשבע נכנסתי לתרם. anyway, מאז הרבה דברים קרו, ואני מאוד גאה בזה, ובאמת תודה להמון אנשים שעובדים קשה. אומרים שמאחורי כל גבר מצליח עומדת אישה מצליחה. אף כאן ברור שמאחורי רונית יש לנו את פרדי. בהזדמנות זו אני רוצה להודות לפרדי על הבנייה, שפשוט כאילו בנה את ביתו, ולא פשוט, לא חסך בכלום, ולכל הצוות בסניף. אני לא אנקוב בשמות, רק הצוות המדהים של סניף מעלה אדומים, המשפחה הזאת, ובמיוחד לרונית לוצאטו, מנהלת הסניף, על הובלת הסניף, ויותר האמא והאבא, ואחד לא רק של העובדים, אלא שגם לא מעט המטופלים. יש לנו בסניף יחסי אנוש מעולים. כל האנשים שמגיעים אלינו מתפעלים מהצוות, מעבודת צוות, מיחסי אנוש. זה ייחודיות שלנו. אני מקווה שאנחנו נמשיך באותה צורה. המקום יברכך אדוני וישמרך, יאר עז פניו אליך ויחונק יישא עיני פניו אליך, ישם לך שלום. נברך את כל הרופאים, את כל העובדים הרפואיים, את הנהלת העיר כבר בירכו, אני לא צריך לחזור על הברכה, הם מבורכים ועומדים. כל האנשים שפעלו לבנות את המקום הזה. רוצה לברך גם את מנהל בית החולים, יחסית חדש, שיצליח בעזרת השם. כולכם יהיו ברוכים. נזכור תמיד, אם אדוני לא ישמור עיר, שב שקד שומר. אם אדוני לא יבנה בית, שב עמלו בוניו בו. הפכתי את הסדר. כל המחלה אשר שמתי ממצרים לא אשים עליך, כי אני אדוני רופאך. ברוך אתה רחמנה, מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו לקבוע מזוזה. כשיבוא היום נלך באור חדש בבית. את תהי טובה, את תהי טובה, זבת חלב ודבש.
תהי קרובה, את תהי קרובה ובידך נרגש